שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 לאפריל 2016, יום שני עם ירח בקשת צמוד מרס, יום שאנחנו צריכים לשים לב, לא להיות אימפולסיביים בו, כל החלטה והתנהגות שלנו צריכה להיות שקולה, אנחנו לא כאלה שקולי דעת היום, וחשוב שנחזיר חזרה את שיקול הדעת למקום הכבוד שלו היום. אנחנו יכולים לנסות יותר מדי חזק לספק גחמות ורצונות מיידיים שלנו, להגיע לסיפוק מיידי, וזו לא תמיד התשובה, זו לא תמיד התשובה. מה שכן, זה יופי של זמן כדי להתקדם קדימה עם פרויקטים שחשובים לנו בחיים. אנחנו צריכים לשים לב במערכות יחסים היום, אנחנו צריכים לשים לב בכל מה שקשור לכספים היום, לא להיכנס להוצאות שלא חשבנו עליהן, לא להיכנס להוצאות על דברים שאנחנו לא באמת צריכים. עוד פעם, שיקול דעת, שיקול דעת מאוד חשוב היום. יש טי סקוור בשמיים בין נפטון ויופיטר והירח. זה זמן שמצד אחד אנחנו נורא רוצים כן להתפנק. ומצד שני יש משהו שאומר לנו, אבל זה לא הזמן ואתם צריכים להתנתק בעצם ותעזבו אתכם מכל החומרי הזה. אנחנו קצת קרועים בין השניים האלה. בין משהו שהוא פחות חומרי ויותר רוחני, לבין משהו שאומר, די, נו, אנחנו כבר פה, בוא נהנה מזה. אז לשים לב שם, ועוד פעם להכניס קצת שיקול דעת בריא, זה לא רע. ולאחר מכן, הערך נצמד לשבתאי, שזה כבר שיקול הדעת, זה כבר הבגרות. אז בשלבים יותר מאוחרים של היום, אנחנו כבר פחות צריכים לדאוג, יש יותר זמן שאנחנו יכולים ככה להיות בוגרים ומאופקים. אבל לפני זה, מאוד מאוד לשים לזה לב. אז תודה שהקשבתם. שיהיה לנו יום מוצלח, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.